שלום חברים, כאן מובי גיא, וברוכים הבאים לסרטון הראשון שלי בסדרה החדשה שאני רוצה לעשות בערוץ. לסדרה הזאת קוראים קולנוע נגד מציאות. זה טרנד מאוד מעניין שיש ביוטיוב בארצות הברית ושהחלטתי להביא אותו פה לארץ. אני בעצם לוקח סרט שמבוסס על סיפור אמיתי ובודק למעשה כמה הוא באמת אותנטי למציאות. כמה באמת סרט שהוליווד מספרת סיפור שהוא מציאותי, שהוא על אנשים אמיתיים, כמה הוא באמת אמיתי, כמה ממנו באמת קרה. אני רק חשוב לי להגיד לכם שהסרטונים האלה הם באמת, סליחה אם הם טיפה ארוכים יוצאים, כי פשוט כי זה הרבה באמת מידע היסטורי, ואני באמת גם, כאילו הרבה דברים שאני חקרתי והרבה פרטים מעניינים שיש פה, אז אם זה טיפה ארוך, סליחה, לא התכוונתי שזה יצא ככה, עשיתי את זה כאילו הכי פשוט שאני יכול כדי שתוכלו לראות וגם שאולי תלמדו משהו. והסרט הראשון שאני אתחיל איתו, שאני אבדוק כמה מציאותי הוא וכמה הוא אותנטי למציאות או מדויק תרצו לקרוא את זה ככה, הוא הסרט מבצע פינאלה. הסרט שמספר איך צוות המוסד הישראלי של מדינת ישראל הצעירה הצליח לאתר וללכוד את אחד הפושעים הנאצים הגדולים ביותר, אדולף אייכמן. איך הוא חטף אותו מביתו בבואנוס איירס, החזיק אותו במשך שבוע כמעט, קשור בחדר סגור, בלי שהוא הצליח לברוח או ניסה אפילו, עד שהעלו אותו לבסוף על מטוס בחשאיות, והטיסו אותו לארץ, פה הוא עמד למשפט, והיה האדם היחיד בהיסטוריה הישראלית, שאי פעם נידון למוות, בבית משפט. אז זה בעצם הסיפור, בקצרה של הסרט. מוכנים? בואו נבדוק כמה הסרט הזה מדויק היסטורית. הסרט מתחיל בקבוצה של חיילים יהודים שמחופשים לחיילים אמריקאים, בראשם פיטר מלחין, שנכנסים לבית של נאצי שחושבים שהוא אייכמן, ומחסלים אותו אבל מגלים שבעצם זו הייתה טעות בזיהוי. מלחין מרגיש רע מכל הסיפור הזה והם הולכים. אוקיי, כל הקטע הזה מעולם לא קרה. אין שום תיעוד בשום מקום על מבצעים סודיים של המוסד או שמלחין עצמו היה מעורב בהם לחסל את אייכמן. אין שום מוכחות לזה שהוא באמת היה מעורב. זה כן לקוח מהתוכניות של הנוקמים. לא הנוקמים האלה. הנוקמים היו שהיו כוח משימה של יהודים ניצולי שואה ומתנדבים מארץ ישראל שיצאו לחסל ונקום בנאצים. אבל לא מצאתי בשום מקום תיעוד למעורבות של מלחין בקבוצה, שלא היה יכול להיות מעורב בה, כי הקבוצה הוקמה באירופה והוא היה בארץ ישראל, והקבוצה בסופו של דבר פורקה ב-46 שהוא עוד לא היה בן 20. או שהנוקמים בכלל היו להם איזושהי משימה לחסל אותם. וזה היה ב-54, וזו הייתה שנה שישראל לא כל כך התעסקה עם הנושא הזה של לרדוף כל מיני נאצים באותה תקופה. בקטע הבא אנחנו רואים את אייכמן יושב ומדבר בפני נאצים רבים על התפקיד שלו בעבר, על כל מה שהוא עשה בזמן מלחמת העולם השנייה, וזה מאוד אותנטי למציאות. בשנת 1956, אם אני לא טועה, הגיע לאייכמן נאו-נאצי בשם וילהלם זאסן, וביקש ממנו לספר בעצם על העבר שלו. אייכמן ישב איתו, הכתיב לזאסן את כל הזיכרונות שלו, את כל הסיפור שלו, את כל מה שהוא זכר מתקופת המלחמה, וכל הדברים האלה נקראו מסמך זאסן, והם היו אחד הממצאים העיקריים נגד אייכמן. למרות שאייכמן עצמו במשפט סירב לאשש את המסמכים האלה. ובנוסף חבריו של אייכמן בארגנטינה היו גם הם נאצים נמלטים. פה אנחנו זוכים לראות את סילביה הרמן פוגשת את קלאוס אייכמן הבן הבכור של אדולף אייכמן ויוצאת איתו לתפילום, מזמינה אותו אליה הביתה והוא נפגש עם אבא של לותפור הרמן שמדבר איתו על כל מה שאבא שלו עשה במלחמה. ואחר כך לותפור הרמן מספר את המידע הזה לפריץ באואר, מי שהיה התובע הראשי של מערב גרמניה באותה תקופה, שמעביר אותו לאיסר הראל ראש המוסד הישראלי. וזה גם כן אותנטי למציאות, ככה דברים התנהלו לפי כל המידע שאפשר למצוא על הנושא הזה. כך הוא עברה ידיעה על מקום מצאו של אייכמן בארגנטינה. I really appreciate your coming. But you have to understand. I got Egypt wreaking havoc. The Fedayun. Hikers getting killed at Masada. Our resources are limited.
בסרט אנחנו רואים שהראל בהתחלה שולל את הרעיון כי יש איומים מצד מדינות ערב, ואפילו מזכיר את הפדיון, שזו התייחסות מאוד מעניינת להיסטוריה, שהפדיון, למי שלא יודע, היו חוליות טרור ערביות שביצעו פיגועים בשנות ה-50 וה-60 נגד ישראלים. אבל לא ידוע לי אם איסר הראל אי פעם דחה את הרעיון לתפוס את אייכמן בפני פריץ באואר, כמו שכאילו מראים את זה בסרט. זה משהו שאני לא כל כך יודע. אם אתם יודעים האם משהו כזה היה, אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות. בקטע בו אנחנו יכולים לראות מספר רב של נאצים מבלים יחדיו, הוא אותנטי מאוד למציאות. היות ובארגנטינה הייתה קהילה גדולה של נאצים נמלטים. ומי שעומד בראש הקהילה היה קרלוס פולנדר, שהיה קצין נאצי ואזרח ארגנטינה שסייע בהברחת פושעים נאצים רבים לאמריקה הלטינית, ביניהם אדולף אייכמן ויוזף מנגלה, בסיוע של נשיא ארגנטינה חואן פרון, וגם באישים מסוימים מהוותיקן. בנוסף, הופעתו גם של קלאוס אייכמן במפגש היא אותנטית, היות והוא ואחיו הורסט החזיקו בדעות נאציות מאוד קיצוניות בדומה לאביהם. שאיסר הראל, רפי איתן ופיטר מלחין דנים על המבצע הלכידה, התוכנית של להגיע במסווה ליום העצמאות ה-150 של ארגנטינה עם השרה באבן, ואז בעצם ככה המוסד יגיע ויתפוס את אייכמן. זה נכון. כל התוכנית הזאת זה בדיוק התוכנית שהייתה למוסד לעשות את זה, כמו שמתואר בסרט. אבל אני לא יכול לאשר שמלחין אכן לקח חלק בתכנונה של התוכנית הזאת. מלחין הולך לברר עם הרופאה חנה, שמשוחקת על ידי מלני לורן, שידועה גם בתור שושנה! יש לו קשר רומנטי איתה, אם היא תצטרף למבצע, הוא בודק איתה בעצם את זה. במציאות חנה לא הייתה קיימת. למען האמת, היא הייתה גבר. היה זה הרופא דוקטור יונה אליאן, ממחלקת תל השומר, שהיה אחראי על טשטושו והרדמתו של אייכמן בעת הצורך. הסיבה שהם ביצעו את השינוי הזה היא, אני מניח, כדי לאזן את מאזן הטסטוסטרון בסרט. למרות שבמציאות הייתה אישה בצוות הלכידה של אייכמן, ששמה היה יהודית נסיהו, שהייתה אחראית על תחזוקת הבית ששימשו את חוטפי אייכמן. משהו כן מעניין, הסיפור שחנה מספרת על הבן אדם שבעצם היא הייתה צריכה להרדים אותו המון, בעצם בסופו של דבר הוא מת מכל החומרים המטשטשים, זה הסיפור אמיתי. זה היה מבצע חטיפה של אדם שקראו לו אלכסנדר ישראל, שיציע על רגל לטובת מצרים. הוא נחטף לישראל והורדם במטוס, ובגלל כל הפעמים שהזריקו לו חומרי הרדמה הוא מת בטיסה. מי שפיקד המבצע הזה היה רפי איתן, והרופא המרדים היה אכן יונה אליאן. חברי הצוות נפגשים עם ראש הממשלה דאז דוד בן גוריון, והוא אומר להם את חשיבות המבצע יחידתו של אייכמן. סתם פרט קטן ומעניין, הם הוסיפו לבן גוריון בסרט כמה סנטימטרים. בן גוריון אכן נפגש עם צוות המוסד שהיה אחרי יחידתו של אייכמן, אבל זה לא היה באיזו מסעדה צדדית, הם הוזמנו לבית ראש הממשלה, שם הוא דיבר איתם. ומה שהוא אומר בקטע הזה, הם היו, זה אכן מה שהוא האמין בו. If you succeed, we deny the world the chance to let Eichmann's murderous edicts sink into obscurity. For the first time in our history, we will judge our executioner. בן גוריון ראה חשיבות אדירה בלכידתו של אייכמן, גם מבחינת עשיית צדק על מעשיו, וגם כדרך לחנך את הציבור בישראל על מאורעות השואה. ובן גוריון היה מהראשונים שנודע להם על לכידתו של אייכמן. מיד אחר כך אנחנו רואים את צוות המוסד מתארגן, מכין את הדרכונים שלהם, את התעודות השונות שלהם, ומתכונן להגעה לארגנטינה להתחיל את יישום התוכנית. כשהם מגיעים לארגנטינה, הם מגיעים לבית המחסה, שאותו במציאות הכינו בשביל המבצע. הם ביצעו תצפיות על הבית של אייכמן, הבית ברחוב גריבלדי, וביצעו מעקבים אחריו. והתוכנית בסרט היא בדיוק התוכנית שהייתה במציאות. כשאייכמן יחזור לביתו מהעבודה בשעה 7:40, הוא יתפס בנתיב הקבוע בו הוא הולך מתחנת האוטובוס לביתו בבית ברחוב גריבלדי. בקטע הזה בו אפרים אילני גם מגייס יהודים ארגנטינאים סייע למוסד היה נכון, הייתה עזרה מסוימת של הקהילה היהודית בארגנטינה למבצע של המוסד. דבר שאני רוצה להתייחס עליו זה לייצוג של מלחין בסרט, וזה ייצוג שהוא גם מאוד אותנטי למציאות. איסר הראל כתב בספרו על המבצע הבית ברחוב גריבלדי על הסיבה שמלחין, למרות שהוא לא נקב בשם של מלחין בספר, שלמה מלחין לקח חלק במבצע הזה, וזה היה מתוך סוג של לנקום את מות אחותו שנרצחה על ידי הנאצים. הייצוג שלו של מי שרוצה להשיג צדק הוא מאוד אמיתי, ומלחין תמיד טען שהוא גם לא היה גיבור אלא רק איש מוסד. דבר נוסף, מלחין אכן הייתה חיבה לציור כמו בסרט, ואפשר לראות הרבה ציורים שלו מהמבצע ובימים לפני המבצע.
ובימים לפני המבצע, כמו שרואים בסרט, חברי החוליה התאמנו והתכוננו ללחידה. ובנוסף, ישראל שגם פיקד על המבצע, היה בעצם מפקד יותר על ובילה הרבה מהימים בשגרירות, בייצוג של הקבוצה ובבית הקפה הקרוב. מבצע הלחידה של אייכמן בסרט הוא אחד הקטעים הכי מדויקים היסטורית בסרט. ראוי לציין שמלחין אכן שם כפפות על הידיים שלו. הוא אמר שהוא לא רצה לגעת ישירות באייכמן. כמו שרואים בסרט, כך היה במציאות. כולל האיחור שאייכמן לא הגיע בשעה המדויקת. אבל אני אתן לרפי איתן, זיכרונו לברכה, לתאר את המבצע הזה. צבי מלחין. צביקה, שהיה אחד מאנשי המבצעים היותר טובים שהיו, לדעתי, אי פעם במוסד, הוא היה הראשון ששם עליו את היד, ומאחר והוא חשש שיש לו אקדח בכיס, אז במקום הורדת זקיף רגילה, הוא קודם תפס לו את הידיים, ושניהם התגלגלו לתעלה, ואז אני, יחד עם משה תבור, באנו לעזרתו, כאשר שלושתנו אוחזים בו בכל הגוף, וגוררים אותו לתוך המכונית שהייתה מוכנה והמקום היה מוכן וזה לקח לא יותר מדקה. לאחר שתפסו את הארכיטקט של הפתרון הסופי, הם לקחו אותו לבית המסתור שם צבי אהרוני חקר אותו. תחילה טען שהוא ריקרדו קלמנט, השם שאיתו הוא חי בארגנטינה. לאחר מכן שאלו אותו על המספר חבר שלו באס-אס. כשהוא הודה במספר חבר שלו, הוא הודה שהוא לא אחר מאשר אדולף אייכמן. My name is Adolf Eichmann. בנוסף, כמו שרואים בסרט, הוא גם ידע טיפה עברית. הוא ידע להגיד את קריאת שמה ישראל, אבל גם את הפסוק הראשון של ספר בראשית. את הציטוטים אמר אייכמן כאשר הבין שחוטפיו הם ישראלים. וכמו בסרט, אייכמן הוחזק קשור באזיקים למיטה. הוא הוחזק בצורה כזאת רוב הזמן כשאנשי הצוות מתחלפים בשמירה. וכפושע הנאצי השמירה עליו והכבידה מאוד על מורל הצוות. כפי שרואים בסרט. ואייכמן שיתף פעולה עם חוקרה וענה על כל מה ששאלו אותו, והוא נחקר מספר פעמים על ידי צבי אהרוני. The police arrested Lothar Herrmann, claiming he's Joseph Mengele. Joseph Mengele? Yeah. The angel of death himself. אוקיי, פה אנחנו נכנסים לעוד כמה אידיוקים, וזה אידיוק די קריטי. לופור הרמן מעולם לא נעצר על ידי הארגנטינאים באשמה שהוא מנגלה. למען האמת, אחרי המבצע ללחידת אייכמן, סילביה שגילתה על מוצאה יהודי, כמו שרואים בסרט, עברה לגור בסן פרנסיסקו, ושם היא חיה עד עצם היום הזה, והרמן המשיך לחיות עד יומו האחרון בארגנטינה בלי שום חשש. באותו קטע יש משהו שלא ברור לי. הראל אומר שאלעל דרשה אישור בכתב מאייכמן שהוא מסכים לבוא לישראל. לא מצאתי שאכן חברת אלעל דרשה כזה דבר, למרות שידוע מאוד שהם היו מעורבים במבצע. למעשה, מי שהציע את הרעיון שאייכמן יגיע לישראל, כאילו יאשר את הגעתו לישראל מרצונו החופשי, היה הראל, והם הציעו את זה לאייכמן, את הדבר הזה בכתב. I read about Nuremberg. Those swine, Wislicene and Hurtel, blaming the absent to escape the noose. אייכמן מתייחס לאנשים שדיברו עליו בנירנברג, האנשים שהוא מדבר עליהם זה דיטר ויסליצני ווילהם הוטל. שניהם היו קציני אס-אס ששירתו תחת אייכמן. ויסליצני היה קצין בדרגת הופשטרומפירר, והוא פעל תחת אייכמן והיה מעורב בהשמדתם של 100,000 יהודי סלובקיה, סלוניקי והונגריה. ב-1945 הוא נתפס על ידי האמריקאים והעיד במשפטי נירנברג מטעם התביעה, ובעדותו דיבר על חוסר האנושיות של אייכמן כלפי היהודים, וסיפר על האמירה שאייכמן אמר, אני אצחק ביורדי אל הקבר בזכות ההרגשה שהרגתי 5 מיליון יהודים. אחרי נירנברג ויסליצני הוסגר לצ'כוסלובקיה ונתלה על פשעה ב-1948. הוטל היה שטרובנפירר, מייג'ור, באס-אס, והוא פעל בהונגריה והיה מעורב בהשמדת יהדות הונגריה. ונפגש כמה פעמים עם אייכמן. אחרי המלחמה הוטל נלקח להעיד בנירנברג. זה התייחסות היסטורית אל שני האנשים האלה שהייתה להם תפקיד מכריע בחשיפת הפשעים של אייכמן לעולם, היא התייחסות בהחלט מאוד מעניינת בסרט. וגם הכינוי היהודי הקטן שאייכמן אומר שקראו לו הוא נכון, כפי שהוא מספר לאהרוני. בנוסף, גם דרישותיו של אייכמן לעמוד לדין בגרמניה הן נכונות.
בהרבה מהעדויות על אייכמן, הוא אמר את זה גם לצבי אהרוני שחקר אותו וגם לפיטר מלחין, שהוא שאל אותו למה לעמוד לדין בישראל, הרי אני עשיתי את הפשעים האלה בגרמניה. בקטע בו אייכמן יושב במכונית עם גנרל האס-אס, לא הצלחתי להבין כל כך במי מדובר. הערכות שלי, גם בקשר לסצנה הזאת שאחר כך שאייכמן מספר שבעצם זה היה בלובלין שהוא היה שם, זה יכול להיות, לפי הערכות שלי, או ריינארד היידריך, ראש המשרד הראשי לביטחון הרייך, או היינריך מילר, מפקד הגסטאפו, למרות שהדרגה על המעיל לא מתאימה למציאות, או אודילו גלובצניק, מפקד האס-אס במחוז לובלין, בפולין הכבושה. Why won't you sign? I'm an Argentine citizen accused of crimes committed in Germany. Ugh, don't be modest. Lithuania, Hungary, Poland, you were quite the traveler. I should be tried in one of those countries. חשוב לי לציין עכשיו, השיחות בין מלחין לאייכמן הן אותנטיות לפי מה שמלחין סיפר. השניים דיברו הרבה מאוד אחד עם השני. מלחין שנים אחר כך סיפר שניסה להבין את נפשו של רוצח ההמונים, להבין איך הוא היה מסוגל למה שהוא עשה, ולכן ניתב את השיחות ביניהם לנושאים אחרים. וכן, כמו בסרט מלחין סיפר לאייכמן על אחותו פרומה, וכמו שמסופר בסרט, היא ביחד עם שלושת ילדיה נרצחו על ידי הנאצים, רק לא ידוע כל כך איך או מתי. הם ממש הגיעו לשיחות אישיות, ואם אתם שואלים אותי, השיחות בין מלחין לאייכמן בסרט, בלי קשר לה אם הסרט מדויק היסטורית או לא, הם החלק הכי מרתק בסרט. אחת מהשיחות האהובות עליי היא זו. You know, I tried to help. For years, I got your people out of the country. That was my solution. I wanted the Jews sent to Madagascar. Yes, dying of malaria is nicer than poison gas. It's very thoughtful of you. I negotiated with your Dr. Kastner in Hungary. Trucks for lives. We tried to save Jewish lives. He was a hero. And yet your people shot him in cold blood. Imagine what they do to me. יש בהתייחסות להרבה אירועים, כמו לאחריות של אייכמן לגירוש היהודים בגרמניה, במשרד שלו שקראו לו המשרד להגירת יהודים, תוכנית מדגסקר, שהנאצים רצו ליישב יהודים במדגסקר, ואייכמן היה אמור להכין את כל הדברים האלה, והוא טען אחר כך במשפט שכאילו הוא רצה להעביר אותנו למדגסקר, ואפילו מתייחסים למגעים שלו עם ישראל קסנר, שמה שהיה עם קסנר הוא בין הדברים הכי שנויים במחלוקת בהיסטוריה הישראלית. קסנר היה איש הסוכנות היהודית שניהל מגעים עם אייכמן בניסיון להציל את יהדות הונגריה בעסקה שקראו לה סחורה תמורת דם. בעלות הברית ייתנו על נאצים מסעיות ומוצרים שונים, והם ישחררו את מיליון יהודי הונגריה. מהעסקה יצאה רכבת שבה ניצלו כ-1600 יהודים, והרבה טוענים שהיא הורכבה בעיקר ממקורבים שהיו לקסנר ויהודים שקנו את דרכם לשם. בסופו של דבר השימו את קסנר בארץ אחרי הקמת המדינה בשיתוף פעולה, ובסוף הוא נרצח בגלל כל מיני אנשים קיצוניים שבעצם התנגדו לו, האשימו אותו בעצם בשיתוף פעולה. אני לא אפתח את זה, את הנושא הזה בסרטון, כי זה הנושא של קסנר בין הפצעים הכי גדולים בהיסטוריה של החברה הישראלית. אתם מוזמנים לקרוא על כל הנושא הזה, או אולי אבקש ממני לדבר על זה בסרטון אחר או משהו. אני אגיד שמאוד אהבתי שהם הכניסו את האזכור הזה לקסנר בסרט. זה מראה על מודעות וידע של על ההיסטוריה של היוצרים של הסרט, אבל לא ידוע לי אם אייכמן באמת דיבר גם על קסנר עם מלחין. ידוע שהוא דיבר עליו עם זאסן, לא ידוע מעבר לזה, ואני לא אפרט יותר על קסנר. ואני רוצה לציין גם על הייצוג של אייכמן בסרט. אני חייב לציין שזה ייצוג שהוא מאוד מאוד מציאותי. מלחין תיאר את אייכמן כאיש אפור פשוט ולא מפלצת, או כמו שמלחין כתב, הוא היה פקיד אפור שכמו כולם רצה להסתדר בחיים עם בית יפה, מכונית פולצוואגן וחופשה שנתית. ואייכמן לא מוצג בסרט בתור מפלצת, אלא כאדם פשוט שאפילו דואג למשפחה שלו. כמו בסרט, מלחין כתב שאייכמן שאל אותו הרבה פעמים על ביטחון משפחתו, אבל הדבר הכי מעניין על הייצוג של אייכמן בסרט זה שהוא לא מביע חרטה בכלל לאורך כל הסרט. אייכמן, כמו נאצים רבים, טען שרק מילה פקודות ושירת את מדינתו, והסרט עם כל השיחות לא מציג את אייכמן לרגע מביע חרטה על משהו ספציפי שהוא עשה. מלחין אמר בצורה פשוטה ביותר, אייכמן מעולם לא אמר שהוא מצטער על מה שעשה. אנשים מצטערים על מה שעשו באקראי ללא כוונה. הוא אמר שעשה את זה כי הוא היה חייל. חשוב גם להדגיש את המשחק האותנטי של בן קינגסי לתפקיד, שמביא הרבה מאוד לאיך שהכל כתוב. הקטע היחיד של מלחין ואייכמן שמפריע לי קצת
ובסוף, שאייכמן מספר לו את הסיפור על גיי ההריגה, זה אגב סיפור אמיתי, אייכמן נשלח ללובלין לפקח על ההרג ולמסור הוראות למפקד משטרת לובלין, גרופנפירו אודילו גלובוצניק. ראיתי אישה ועליה ילד בן שנה או שנתיים שהתחננה. באותו רגע רציתי רק לומר, אל תראו, תנו לי את הילד. ואז הילד נפגע. הייתי קרוב כל כך שמצאתי אחר כך רסיסי מוח על מעיל האור שלי. אבל ההקשר בעייתי, אייכמן לא סיפר את הסיפור הזה למלכין. הסיפור הזה נחשף מהריאיון עם זאסן ומהזיכרונות של אייכמן בכלא. בעצם אני יכול להגיד גם שהקטע הזה מוציא טיפה ומלכין יוצא פה לא אותנטי בכלל, שהוא ניסה באשכרה להרוג כאילו את אייכמן בקטע הזה. זה כאילו טיפה קטע שהוא לא אמין. פה עכשיו אני אדבר על אי הדיוק הכי משמעותי בסרט, הכי גדול, שזו עליית המשנה של הסרט. האי דיוק הכי גדול זה בעיקר במה שקשור לקלאוס אייכמן. במהלך הסרט הוא מחפש את אבא שלו בסיוע של נאצים לשעבר, והם אפילו כמעט מגיעים למטוס שעליו אייכמן היה בטרם המטוס טס לישראל. חלק מזה הוא בגדר בדיה קולנועית. כל מה שידוע על משהו דומה לסיפור הזה בסרט ובמכתב שקיבל איסר הראל מקלאוס אייכמן. הראל מתייחס לכל הנושא הזה בספרו הבית ברחוב גריבלדי, לחשש שהיה מהחיפושים אחרי אייכמן מצד משפחתו או נאצים אחרים. שנים אחרי המבצע קיבל הראל את המכתב מקלאוס אייכמן, בו הוא סיפר על האירועים. במכתב כתב שכששמע שאביו נעלם, ישר חשד בישראלים, והוא הלך לנאצי לשעבר, שהיה החבר הטוב ביותר של אבא שלו, שאמר לו או שאבא שלו נעצר על ידי המשטרה על משהו, או שהוא בבית חולים בגלל פציעה, או שהוא בידי הישראלים. הם היו נאצים, אל תשכחו את זה. במשך יומיים קלאוס אייכמן חיפש בבתי חולים, בתחנות משטרה, בבואנוס איירס את אביו, וכשלא מצא אותו גייס כמה אנשים מתנועת הנוער של חואן פרון וחברים, אנשי אס אס לשעבר שיעזרו לו למצוא אותו. כמו בסרט הייתה להם גם רשת ריגול כזאת שהייתה בכל מיני תחנות או שדות תעופה. היו כל מיני רעיונות מטורפים לחבורה הזאת, כמו לשרוף את שגרירות ישראל בארגנטינה או לחטוף את השגריר הישראלי עד שישחררו את אייכמן, אבל בסוף כל החבורה הזאת חיפשה ולא עשתה כלום. הם בכלל גם לא פנו לרשויות בנוגע להיעלמות של אייכמן מחשש שעברו ייחשף. הסרט מגזים בהצגה של החיפושים אחרי אייכמן בידי בנו, שהם כמעט הצליחו מספר פעמים למצוא אותו, שהם הגיעו לבית המחסה שבו הם החביאו אותו, והפעם השנייה כשהם כמעט הגיעו לשדה תעופה שהמטוס המריא. ואני יכול להבין למה יוצרי הסרט עשו את זה, כדי ליצור יותר מתח בסוף או משהו, אבל מרגיש שאלה החלקים שבקלות אפשר להרגיש שאלה החלקים שהמציאו לסרט. לא היה מקרה שהמטוס שטס לישראל עם אייכמן לא הצליח להמריא בגלל התערבות של אנשים של אייכמן, למרות שזה טען שאם ידעו הם היו יכולים לעשות את זה. הם גם מעולם לא עינו אנשים כדי שיגלו להם או פגעו בקהילה היהודית, הם רצו אחרי שאייכמן נתפס לפגוע בקהילה היהודית, אבל הם לא עשו את זה באותה תקופה. הם לא היו אפילו קרובים לגלות איפה אייכמן היה בסרט, וכל זה נוצר בשביל ליצור מתח בסרט, ואני יכול להבין את זה, אבל זה החלק שאני הכי הרגשתי שפה הוליווד נכנסה בשביל קצת לעשות את הסיפור שלה, מה אני אגיד. והקטע שבעצם מלכין ירד מהמטוס בשביל לסדר את זה שאוכל להמרי, מלכין אכן לא עלה על המטוס חזרה לישראל, אבל זה לא עלה בגלל כל הסיפור הבדיוני אלא זה היה בגלל שהוא נשאר לסדר בעצם את בית המחסה. היו מספר סוכנים מהצוות שנשארו מאחורה וטיפלו בכל מיני עניינים טכניים. החלק האחרון בסרטון אני אדבר על הסוף של הסרט, וזה מדהים כמה הוא מדויק למציאות. הנאום של בן גוריון שאנו שומעים ברקע הוא הנאום, רק באנגלית, שבן גוריון נאם בכנסת כשהודיע על לכידתו של אייכמן. באתי להודיע בכנסת לפני זמן מה שאני נתגלה על ידי שירותי הביטחון הישראלים אחד מגדולי פושעי הנאצים, אדולף אייכמן, האחראי יחד עם ראשי הנאצים על מה שהם קראו בשם הפתרון הסופי של בעיית היהודים. Adolf Eichmann is already under arrest in Israel. He will shortly be placed on trial in Jerusalem under the terms of the law for the trial of Nazis and their helpers.
אנחנו גם רואים את קלאוס אייכמן תולה את דגל צלב הקרס על ביתם, שבמציאות זה אכן היה, אך זה היה הורסט, אחיו של קלאוס, שתלה את הדגל. אייכמן, כמו שרואים בקטע, זכה לביקור של אשתו ורה בכלא, היא גם ביקרה אותו לפני הוצאתו להורג. בנוסף, ביקוריה היו סוד ולאיש אסור היה לדעת על כך, בהוראת שרת החוץ גולדה מאיר. הסוד נחשף רק ב-2015. כמו שאנחנו רואים בסרט, מלכי נכח במשפט של אייכמן. בנוסף, הסרטים של המחנות שאנו רואים במשפט, הסרטים שצולמו על ידי בעלות הברית, הם כן הוצגו במשפט, בכמה דיוניו. אני רק אגיד שזה לא היה בדיון הראשון של משפט אייכמן. מיד אחר כך אנו רואים ושומעים את התובע הראשי במשפט, גדעון האוזנר, מתחיל לנאום את נאום הפתיחה שמילותיו נחרטו לעד בלב האומה, והן היו. במקום זה, בו אני עומד לפניכם, שופטי ישראל, ללמד קטגוריה על אדולף איישמן, אין אני עומד יחידי. עמדי ניצבים כאן בשעה זו 6 מיליון קטגורים. אך הם לא יוכלו לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית ולזעוק כלפי היושב שם, אני מאשים. מפני שאפרם נערם בין גבעות אושוויץ בשדות טרבלינקה, נשטף בנהרות פולין וקבריהם פזורים על פני אירופה לאורכה ולרוחבה. דמם זועק, אך קולם לא יישמע. יהיה על כן אני להם לפה, ואגיד בשמם את כתב האישום הנורא. והסרט חוזר על הנאום הזה באנגלית בצורה שהיא מדויקת למציאות. ועוד פרט שאני אציין, אנחנו רואים את מלחין ואייכמן מחליפים מבטים בזמן המשפט בין אחד לשני. זה קטע שאפשר לחשוב שזו המצאה של הוליווד, אבל מסתבר שהקטע הזה, הרגע הזה, אכן היה. מלחין סיפר שזה קרה כשהאוזנר חקר את אייכמן, לא בזמן נאום הפתיחה שלו. אייכמן אחז במסמכי ההגנה והתכונן להשיב, הרים לרגע את עיניו ומבטו נפגש עם מבטו של מלכי. מיד קרא האוזנר, הנאשם ישיב על השאלה, ואייכמן חזר לדיון. מלכי שקם ללכת לא היה יכול שלא לחשוב לעצמו שהאיש היחיד בעולם שמכיר אותו באמת הוא הנאשם אדולף אייכמן. ואני חושב שזה מדהים שהם הכניסו את הפרט האמיתי והקטן הזה לסרט. סוג של סוגר יפה את הסרט. ועוד דבר אחד, רפי איתן מתייחס לזה שאייכמן רוצה לכתוב אוטוביוגרפיה, דבר שאייכמן שכתב בכלא את הזיכרונות שלו סיפר באמת לבית המשפט על רצונו לעשות את זה. לסיכום, אני חושב שמבצע פינאלה מצליח לספר את הסיפור על חייתו של אייכמן באופן שהוא נאמן ואפילו מאוד מדויק בחלקים גדולים בעולם המציאות. יש לסרט כמה אי דיוקים די גדולים שהם כן די מפריעים לי, אבל אני חושב שבהרבה פרטים בסרט, בייחוד בכל מיני פרטים קטנים כאלה שמראה שיוצרי הסרט הכירו את הסיפור והיו נאמנים אליו, הסרט הוא בהחלט נאמן מאוד למציאות והוא מאוד אותנטי, והוא כן סרט שמספר על חייתו של אייכמן בצורה נאמנה מאוד למציאות. עד כאן מובי גיים, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תחצו על לייק ועד שכולי להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון הקטן ליד כפתור סובסקרייב, להיות מעודכנים על כל סרטון שעשה בעתיד. ותכתבו לי בתגובה לסרטון מה אתם חשבתם על הסרט מבצע פינאלה, או איזה סרט היסטורי אחר אתם תרצו שאולי אני אבדוק אותו ואראה כמה הוא אותנטי למציאות. אני הייתי מובי גיים ונתראה בפעם הבאה. ביי!